אלול זה לא זמן של עצבות, זה זמן של רצינות. כן, בשמחה גדולה בתוך הלב. עין במר בוכה על העבירות, אבל לב שמח, יש לי שמחה גדולה. השם נתן לי הזדמנות, יכול אני לתקן את כל השטויות שעשיתי שנה שלמה. ולא שנה שלמה, כל החיים שלי. רמב״ם בהלכות תשובה כותב הרמב״ם, מביל על הרעיון רבותיי. מביל על הרעיון, הרמב״ם כותב. אדם שעשה תשובה, התשובה הגדולה ביותר זה שיעיד עליו יודע תעלומות שלא יחזור עוד פעם לעבירה שלו. מי הרמב״ם, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה תשובה שלמה? כגון אדם שחטא עם אישה. והוא עדיין הלך ועשה תשובה וראה אותה עוד פעם, ועדיין הוא בכוחו, והוא במדינתו. איזה מילים הוא כותב? והוא בשיא כוחו, בתאוותו, ונמנע רק מפני מאמר השם. אומר הרמב״ם, זה תשובה שלמה. כי יכל לעשות הכל ולא עשה. על זה נאמר, אומר הרמב״ם, וזכור את בוראיך בימי בחורותיך. אומר הרמב״ם, יש אחד שעושה תשובה כבר שהוא זקן. אומר הרמב״ם, גם התשובה הזאת מועילה. אבל זה לא כמו הראשון, אבל גם זאת מקובלת. אומר הרמב״ם יותר מזה. דע לך, אפילו אדם חטא כל ימיו. רבותיי, תקשיבו, תרקדו על הכיסאות שלכם. אומר הרמב״ם, דע לך, אפילו אדם עשה חטאים כל ימיו, רשע מרושע, נברא בתורה שלא עשה. וביום מותו רבותיי, ביום של המוות שלו הוא עשה תשובה. מעומק הלב אומר הרמב״ם, לא מזכירים לו בשמיים אפילו עוון אחד ממה שעשה. אין, מחו. בואי נעשה פושע, רשע, מרושע, אין עבירה של עבר. גם השם יעביר חטאתך. גם מבין על הרעיון. רבותיי, זה לא נתפס כמה השם רחמן. כמה השם טוב ומתיב. כמה השם נותן צ'אנסים, גם למשחרר חבל. תחזור, שובו אליי ואשובה עליכם. אבל האדם כבד.